שלום חברים, היום אנחנו נלמד איך נדע איזה שבר גדול יותר, כאשר יש לנו שני שברים ומעלה. השיטה הזאת נקראת שיטת ה-X. תכף אנחנו נלמד אותה, אבל לפני זה אל תשכחו להירשם כמנוי לערוץ. פתיח והתחלנו. אוקיי, אז הנה דוגמה ראשונה כאשר מדובר בשבר פשוט. מה יותר גדול, 4 שביעיות או 5 שישיות? חלקכם אולי ידעו מיד את התשובה, מתוך אינטואיציה, פשוט הרגשה פנימית. אבל הדרך הבטוחה לעשות היא שיטת ה-X. אז מהי שיטת ה-X? אנחנו עושים דבר כזה. אנחנו מסתכלים על המחנה והמונה בהצלבה. אנחנו נעשה 7 אל מול 5 ו6 אל מול 4. בצורה של מכפלה. 7 כפול 5 ייתן לנו 35. לעומת זאת, 6 כפול 4 ייתן לנו 24. כעת מה שנשאר לעשות זה רק להשוות בין התוצאות. כמובן ש-35 גדול מ-24 ולכן השבר הגדול יותר הוא 5 שישיות. פשוט, נכון? בואו נעבור לדוגמה אחרת, הפעם לא שבר פשוט, נעבור לשבר מדומה. אוקיי, אז מולנו שני שברים מדומים, 7 שלישיות ו9 רבעים. אז מי יותר גדול? אותה שיטה בדיוק נפעיל פה, את שיטת ה-X. 3 מול ה-9 ו4 מול ה-7. כעת נכפיל. 3 כפול 9 ייתן לנו 27 אל מול 4 שביעיות שייתן לנו 28. מה שנשאר זה לחשוב מי יותר גדול, 28 או 27. התשובה כבר ידועה, 7 שלישים גדולים מ9 רבעים. ונעבור לדוגמה מתקדמת יותר, כאשר יהיו בה שברים מעורבים. למי שלא זוכר, שבר מעורב זה שבר שיש בו גם שלמים וגם שבר פשוט. אנחנו לא מתעסקים בדרך כלל בפעולות מסוימות של חיבור, חיסור, כפל וחילוק, לא נשתמש בצורה הזאת של שבר מעורב. השלב הראשון תמיד זה להעביר אותם לשבר מדומה, כאשר המונה גדול מהמחנה. זה הדבר הראשון שנעשה גם בדוגמה הזאת. 2 ו4 שביעיות, כשבר מדומה, אנחנו עושים 2 כפול 7 ועוד 4, כלומר 18 שביעיות. לעומת זאת, 3 ו3 חמישיות, כשבר מדומה, 3 כפול 5 ועוד 3 ייתן לנו 18 חמישיות. כרגע מה שאנחנו צריכים זה להשוות בין 18 שביעיות ל-18 חמישיות. כמובן שאם אנחנו נעשה את המכפלה עכשיו, מכפלת ה-X, 7 כפול 18 ו-5 כפול 18, בוודאות אנחנו יודעים, אפילו ללא חישוב, ש-18 כפול 7 יהיה יותר גדול מ-18 כפול 5. למי שרוצה רק את המספרים הסופיים, אז 7 כפול 18 זה יוצא לנו 126, לעומת 18 כפול 5 שזה 90. אז כמובן 18 חמישיות ניצח הפעם, וזו השיטה. אז זכרו חברים, כאשר אנחנו ניגשים לפעולות בשבר, כל פעולות שהן, האם הוא גדול יותר, האם כפל, חילוק וכן הלאה, תמיד נעבוד בשיטה של מונה ומחנה ולא בצורה של שבר מעורב. זהו טיפ קטן להמשך מוצלח. אז שיהיה לכם אחלה יום.